הלו, ברוכים הבאים למצגת על יחידות אורך בריטיות. הבה נתחיל. אז היינו אומרים, רגע, קודם כל נכוון את העת, רגע. אם נניח שמישהו שקוראים לו זק נוהג במהירות במכונית, בואו נגיד שזה זק והוא נוהג במהירות של... רגע, איפה העת שלי? אני משתם... אוקיי. זק. זק נוסע במהירות של 28 רגל בדקה, רגל פיט, 28 פיט בדקה, פיט פר מינט. השאלה היא, אם הוא נוסע 28 רגל בדקה, כמה אינצ'ים הוא ייסע בדקה? כמה אינצ'ים הוא ייסע בשנייה? זאת שאלה טובה מאוד, ואנחנו פה ביחידות בריטיות. זה לא פשוט. אז בואו ננסה להבין את זה. כלומר, אם יש לנו 28 רגל, באנגלית נכתוב FT לפיט, רגל לדקה, קיצור לדקה באנגלית זה minute, M-I-N. אנחנו מתעסקים עכשיו ביחידות אורך, בריטיות, המשמשות מדינות כמו ארצות הברית למשל. ברגל ישנם 12 אינצ'ים, זה מוזר, נכון? מה לעשות? ככה זה בבריטניה. יורד שם גם המון גשם כל יום, לומדים משהו חדש, זה מה שיש כרגע. אתנו יודעים שיש 12 אינץ' ברגל, אז אם זק שלנו נסע 28 רגל לדקה, המהירות שלו באינצ'ים לדקה תהיה פי 12, נכון? כי יש 12 אינץ' ברגל, אוקיי? 12 כפול 28, נכתוב את זה כאן למטה, 28 כפול 12 שווה ל-1, 16... 56 ועוד 280, סליחה, זה יצא קצת דחוס. בסוג של דברים שאפשר להשתמש במחשבון, למרות שזה תמיד טוב לעשות את החשבון בעצמך, זה תרגול טוב. אז זה 6, 5 פלוס 8 זה 336. לכן המהירות היא 336 אינץ' לדקה. אני לא יודע למי זה חשוב, אולי לשבלולים, אבל זה התרגיל שלנו כרגע. קרה כאן משהו מעניין. אם שמתם לב, היה לנו רגל במונה, וגם רגל במכנה כאן. למעשה ניתן לטבל ביחידות בדיוק כמו מספרים ממשיים או משתנים. אם יש לנו את אותו מספר או יחידה במונה, ואותה יחידה במכנה, אנחנו כופלים ולא מחסרים, ניתן לבטל את יחידת הרגל. ולכן נותרנו רק עם אינץ' לדקה. יכולנו לכתוב את זה גם כ-336 רגל פיט. לדקה, מינית, כפול אינץ' חלקי רגל, חלקי פיט. הרגל הזה הגיע מכאן, הרגל הזה הגיע מכאן, והרגל יתבטל ויוותר לנו אינץ' לדקה. אז בכל מקרה, אנחנו לא רוצים להתבלבל יותר מדי עם כל הביטולים של היחידות. מה שחשוב לזכור זה שאם היינו 28 רגל לדקה, אנחנו נכפול ב-12 כדי להגיע לאינץ'. יש 12 אינץ' ברגל. המהירות היא 336 אינץ' לדקה. אנחנו לא סיימנו את השאלה, נכון? השאלה הייתה, מה תהיה המהירות באינצ'ים לשנייה? נמחוק את כל הקשקושים פה למטה, אני אקח את המוחק, יהיה לנו דף נקי, פחות מבלבל, טרי-ללה, נמחוק גם את זה ברשותכם, הנה יופי, אוקיי. אוקיי. המהירות לכן תהיה, יש לנו 336 אינץ' לדקה, נכון? 336 אינץ' לדקה. אנחנו רוצים לדעת כמה זה באינץ' לשנייה. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שדקה, שימו לב, שימו לב, אנו נכתוב את הדקה כאן במחנה, כי אנחנו רוצים לבטל אותה עם הדקה שכאן. דקה אחת שווה לכמה שניות? כמובן, דקה אחת זה 60 שניות. זאת אומרת, לא להתבלבל לשלב זה, כדאי לקחת צעד אחורה ולחשוב על המהלך. אם יש לנו 336 אינץ' לדקה, מה תהיה המהירות באינצ'ים לשנייה? האם בשנייה ניסע יותר מ-336 אינץ' או פחות מ-336 אינץ'? מן הסתם פחות,
כי שנייה היא תקופה קצרה יותר של זמן. לכן אם יש לנו תקופה קצרה יותר, ניסע מרחק קטן יותר כאשר אנחנו נוסעים באותה מהירות. לכן נחלק במספר, תקווה זה מובן, נחלק ב-60. זה באמת מבלבל בהתחלה, ולכן חשוב כל כך לחשוב קודם אם אנו אמורים לקבל מספר גדול יותר או קטן יותר, על מנת לכוון את עצמנו. גם אם נסתכל על היחידות, אנו רוצים לפי השאלה לבטל את היחידות לדקה ולהגיע לשנייה. אם יש לנו דקות במחנה, נשאף שיהיה לנו דקות גם במונה, ואת השניות במחנה. עכשיו ניתן לבטל יחידות, דקה שווה ל-60 שניות, יחידות הדקות התבטלו, ונקבל 336 חלקי 60 אינץ' לשנייה. 336 חלקי 60 אינץ' לשנייה. אם נפשט עכשיו את השברים, פשוט אפשר לחלק את המונה והמחנה ב-6, נכון? אנחנו מזהים את זה. 6 נכנס 336 כמה פעמים? 56. יש לנו כעת 56 חלקי 10, וניתן לחלק את זה ב-2, הגענו ל-28 חלקי 5, שזה שבר מדומה. נהפוך את התשובה למספר מורב. כמה זה 28 לחלק ב-5? 28 לחלק ל-5, יש לנו 5 פעמים, זה 25, 5.6. התשובה היא 5.6. רבותיי, פתרנו את השאלה. המזק שלנו נוסע ב-28 רגל לדקה, כלומר, הוא נוסע ב-5.6 אינץ' לשנייה. והסכמנו שזק הוא כנראה שבלול, זה לאט, כי אינץ' זה כ-2.5 סנטימטר. אבל לא, נעבור לדוגמה אחרת. אם אנו נוסעים במהירות 91 רגל לשנייה, כמה מהירות במייל לשעה תהיה? עוד יחידת דרך מוזרה, מייל. ובכן, 91 רגל לשנייה. אם אנו רוצים להמיר למיילים, האם אנחנו נחלק או נכפיל? אנחנו נחלק, כי מייל יותר גדול מרגל. תתפלאו, אבל מייל שווה ל... אני רואה אם תצליחו לזכור את זה. מייל שווה ל-5,280 רגל. מה רבה מטרים, נכון? אם נרשום כך, נבטל את יחידות הרגל. אנחנו רוצים להמיר גם משניות לשעות. אם אנו ממירים משניות לשעות, אם אנחנו נוסעים 91 רגל לשנייה, כמה ניסע לשעה? מן הסתם מרחק גדול יותר, כי שעה היא יחידת זמן גדולה יותר. כמה שניות יש בשעה? יש 3,600 שניות בשעה, יש 60 שניות בדקה, 60 דקות בשעה, תכפלו, לכן הכפולה היא 3,600 שניות בשעה. השניות האלה יבטלו, 1-2, נותרנו עם היחידות שחיפשנו, נכון? ועכשיו קיבלנו במונה 91 כפול 3,600, נכון? 91 כפול 3,600. כמה זה 91 כפול 3,600? במחנה יש לנו 5,280. הפעם נשתמש באמת במחשבון, זה קצת too much, כמו שאומרים. מזל שיש לנו מחשבון בקלות רבה, הנה 91 כפול 3,600, אוי, דפק שיש לי, עוד פעם בזהירות, ובכן, 91 כפול 3,600 שווה למספר גדול, חלקי 5,200, אני במחשבון לא מסתדרים, אולי כי עכבר עושה בעיות, וואו. אוקיי, נעשה מההתחלה, 3,600, חלקי 5,000, וואו. אוקיי, 91 כפול 3,600 חלקי 5,280 שווה ל-62.05, 62, הללויה, פתרנו, רבותיי וגבירותיי.